מה לענות לגבר נעלם וחוזר כשהוא חוזר? אז קודם כל זה לא השאלה הנכונה. למה לא השאלה הנכונה? כי זה שאת שואלת השאלה הזאת, מה אומר? שאני רוצה לדעת מה התשובה הנכונה, איך להתנהג איתו, כי בעצם אני רוצה להחזיר אותו, רק אני רוצה להחזיר אותו כשידי על העליונה. אז התשובה היא לא חשוב מה תעני לו, החשוב הוא שלא תחזירי אותו ולא תפתחי לו את הדלת. למה? כי הוא לא באמת רוצה, הוא רוצה פיצה. אני גבר, אני יודע מה זה. פתאום בא לנו פיצה, אנחנו נזכרים, בוא נהיה שטעי, בא לי משהו. היא ברור לעדיפות ראשונה, אבל בא לי פיצה. אז את לא רוצה להיות פיצה. נכון שכשאנחנו מגיעים, אז אנחנו נורא רוצים, נורא בא לי פיצה. כשאני בא לי פיצה, באמת בא לי פיצה. אז הם עושים את כל השטיקים שלהם, ואת כל הנחמדות שלהם, ופתאום נורא כיף לך, כי הוא נורא מחזר אחריך, וזה מה שרצית תמיד. ואת באמת דלוקה עליו, כי הוא גם זה שעזב אותך, וזה שנורא רצית, וזה שנתן לך פירורים. אז זה נורא מחמיא לך שהוא מחזר, אז אל תתפתי ותסגרי את הדלת. לא חשוב מה, תעני לו, תגידי לעצמך, אני אותו לא נותנת לו גישה אליי, בשום פנים ואופן, לא משנה מה אני אומרת לכן, גם לא להמשיך את השיחה לאורך, לא חשוב מה, תעני, לא לתת לו אפשרות לפתות אותך שוב, כי הוא לא באמת רוצה אותך, הוא רוצה פיצה.